שוב שלום לכם, כן. אז תכף כל מה שהכנו לכם בחדשות הלילה, כולל עדכון מהשעה האחרונה על עדות שמוסר חבר הכנסת אריאל מרגלית בפרשת הצוללות. אבל לפני כן, ועיקרן תחילה, כותרות המהדורות המרכזיות בערוצים השונים. נתחיל אצלנו. כאן בחדשות הערב דווח על החלטה של המשרד לביטחון פנים לשלול את רישיון החזקת הנשק מפעיל הימין הקיצוני ברוך מרזל. לפי הדיווח של ענבל תמיר, הכתב הצבאי שלנו, מרזל טוען שבכירי הצבא מתנכלים לו בגלל ביקורת שהשמיע להתנהלותם בפרשת אלאור עזריה. בחדשות 2 דווח על מסע לחצים מחברי הקונגרס האמריקני ומנציגי השדולה הפרו-ישראלית אייפאק, מהשלכות ביטול מתווה הכותל וקיתום חוק הגיור. לפי אודי סגל, נציגי אייפאק שהגיעו לביקור בזק היום בישראל, הזהירו מסכנה להמשך מימון השדולה מתרומות, אם הקהילות יחושו שהממשלה מקבלת החלטות שמרוחקות מהתפיסות שלהם. בחדשות 10 חשף רביב דרוקר יוזמה של מנכ״ל רשות החברות הממשלתיות, אורי יוגב, להגדיל פי 2.5 את שכרה של השופטת בילה גילאור. היא אחראית על מינויים בחברות הממשלתיות, כמו למשל התעשייה האווירית, חברת החשמל ועוד ועוד. במקביל, לפי דרוקר, בימים אלה מחבר מבקר המדינה דוח שטוען שהרשות של יוגב משפיעה יותר מדי על החלטות הוועדה של גילאור. אבל מה אצלנו בחדשות הלילה? בואו תראו. כן, אז מה אצלנו בחדשות הלילה? אזרח אולמרט, אחרי התלבטות הפרקליטות, היא לא תערער על ההחלטה לקצר את עונשו של ראש הממשלה שעבר. ביום ראשון הוא כבר יצא מהכלא. כיכר ציון הפכה לזירת קרב. נציג כאן תיעוד תקיפת נערים ערבים על ידי פעילי ארגון להבה. נהיה כאן גם עם הקמפיין בעזה נגד אבו מאזן. מגדירים אותו רוצח תינוקות. גל ברגר יהיה כאן עם הסיפור הזה. ובטקסס היה מבצע משטרתי נרחב לאיסוף חזירים. כן, כן, חזירים שהשתחררו ממסעית שהתהפכה. טוב, אז מיד אנחנו נהיה עם השחרור המתקרב של אהוד אולמרט מהכלא ביום ראשון הקרוב, אבל קודם כל אנחנו מתחילים עם עדכון מהשעה האחרונה. חבר הכנסת אראל מרגלית, שהוא גם המועמד לרשות העבודה בימים אלה, מוסר עדות במשטרה כבר 3 שעות בפרשת הצוללות, תיק 3000, והנה עכשיו מצטרף אלינו אורי ינובסקי, כתב לענייני המשטרה על קו הטלפון. בוא תספר לנו מה הפרטים. לילה טוב, רינת. אז כן, השר, חבר הכנסת מרגלית, מחליט השבוע ביוזמתו למסור חומרים נוספים מפרשת 3000, פרשת כלי השייט. הפרשה הזאת, שהיא איזושהי נספח לפרשת הצוללות, כן, עלה בחשד שבעסקה של משרד הביטחון במכירה של, לרכישה של כלי שייט שיפתחו את אסדות הגז, שולמו תשלומי שוחד. אראל מרגלית, לפני למעלה מחצי שנה, מתוקף תפקידו כחבר ועדת חוץ וביטחון, נסע לגרמניה לבצע תחקיר עצמאי, מי שלא, על אותם רכישות, וחזר משם עם חומרים רבים שהעידו לכאורה על שחיתות. רואי, יש כאן אולי גם עניין, בדיוק, עניין של טיימינג מעניין שכזה? כן, בעיתוי שאפשר, אני מניח שיגרום להרמת גבה, כמה חודשים אחרי העדות הראשונה שלו ואחרי מסירת החומרים הראשונה, השבוע הוא מחליט שוב למסור עוד חומרים. יהיה קשה שלא להתעלם מכך שעוד שבועיים יתקיימו הפריימריז במפלגת העבודה. יש אפילו שיגידו שיש פה איזושהי הזדמנות למרגלית להיכנס שוב לכותרות עם החומרים שהוא הביא. אבל בסביבתו של מרגלית מבהירים שהוא זה שיש בידיו חומרים רבים, ולכן היה נחות שיגיע ללב 433 למסור את הפרטים האלו. אוקיי, רועי ינובסקי, תודה רבה. אתה כמובן תמשיך להתקן אותנו כשנדע עוד. עכשיו לעניין אחר שהעסיק אותנו הרבה. ראש הממשלה שעבר אהוד אולמרט יוצא ביום ראשון הקרוב מהכלא. כך החליטה הבוקר ועדת השחרורים. והערב אחרי שעות ארוכות של התלבטות, הפרקליטות החליטה שלא לערער על זה. תמר אלמוג מפרשנת לנו שהנטייה של הפרקליטות היא בדרך כלל לא לערער על החלטות של ועדות שחרורים. כך היא גם עשתה הפעם. היועץ המשפטי אימץ את עמדת הפרקליטות, מה שאומר שאולמרט השתחרר כבר ביום ראשון בבוקר. הפרקליטות התנגדה לשחרור המוקדם בשל פרשת המסמכים המסווגים ששימשו לכתיבת הספר של אולמרט.
ב-13 עמודי החלטה, ועדת השחרורים מתייחסת לפרשה. אז היא אמנם לא מעניקה לאולמרט צל"ש, אבל היא דוחה את טענת הפרקליטות שיש כאן דפוס של מרמה. היא אפילו מותחת ביקורת על שירותי בתי הסוהר, שאפשרה את העברת המסמכים האלה הלוך ושוב. הוועדה קיבלה את כל הטענות שלנו אחת לאחת. הוועדה קבעה קביעות שהן מאוד מאוד חשובות, ואני חושבת שהפרקליטות תצטרכו ללמוד את הקביעות שהוועדה קבעה. הוועדה קבעה שאין פסול בהוצאת הספר והכנסתו, שהספר נכתב הרבה לפני שמישהו אמר לו שאסור לו להוציא את הספר. כן, אבל היו גם תגובות צוננות יותר. חברת הכנסת יחימוביץ' צייצה בטוויטר, לא מתנגדת וגם לא מברכת על שחרורו של אולמרט. כן מקומם אותי העיסוק האובססיבי בגורלו המר של עבריין מהאליטה, כשבכלא נמקים הרבה עבריינים פשוטי עם. חבר הכנסת מיקי רוזנטל כתב, ההתנהלות השערורייתית של הפרקליטות בעניין הספר של אולמרט אסור שתשמש מכבסה למעשיו המושחתים ותיאור שמו, שיחזור לחייו הפרטיים, שלא יחזור לחיינו. אבל כרגיל, הטוויטר של החינוכית הוא זה שגנב את ההצגה עם התגובה הטובה ביותר. הנה תראו את התמונה הזאת. כן, זאת תמונה מפיצוחים, כנראה תחילת שנות ה-90. יש שיגידו שהוצאת התמונה הזאת מהבוידם זה חלק מהעונש בעצם. מצחיק. אבל עכשיו לעניין רציני בחזרה. יש לנו עוד שר בחקירה, שר העבודה והרווחה, חיים כץ, נחקר היום 5 שעות במשרדי יחידת להב 433 של המשטרה. כץ, שהיה במשך שנים יושב ראש ועד העובדים של התעשייה האווירית, נחקר בחשד שהוא או אנשיו איימו על עובדים ואפילו עליהם לחץ להתפקד לליכוד. זה חשד חריג נגד נבחר ציבור, הוא צפוי לחקר שוב. רועי ינובסקי, כתב המשטרה שלנו, מספר שגם בנו של השר, יאיר כץ, נחקר במסגרת הפרשה בגלל עדויות דומות. כץ אמר לחוקריו שהוא לא איים, אלא שכנע, וזה בגדר פעילות פוליטית מותרת. כך הוא אומר היום. טוב, ועכשיו, 5 בלילה, בכיכר ציון שבמרכז ירושלים, זה כנראה אחד המקומות הכי לא נעימים עבור בני מיעוטים בישראל. כן, אז מה שאתם רואים זה תמונות משבוע שעבר. חבורה של פעילי ארגון להבה רודפים אחרי כמה נערים ערבים מסילואן. פעילי הארגון מתכנסים שם מדי שבוע, לטענתם כדי לבצע פעולות הסברה. זה כנראה נגד זוגיות מעורבת בין יהודיות לערבים. בדרך כמה הם משמיעים קריאות גזעניות נגד ערבים, אבל לא פעם האירועים האלה הופכים לאלימים ממש, כמו שקרה בשבוע שעבר. כי אני לא רוצה אותך. כי אני לא כלב, ערבים כלב. قعدوا يغلطوا علينا ويقولوا نروحوا من الشارع ولا إشي ما سوت إشي أجوا مجموعة تانية ضربوني حوالي 40 واحد هجموا علي ضربوني قبل ما أجت الشرطة وساعدتني هو وكمان واحد يهودي كان مفتاح شامات بسموخ ليترخشويات ارخيك את המתפרים אבל פעילי הארגון מספרים סיפור הפוך לחלוטין כמו בכל שבוע הגענו לכיכר ציון בירושלים לחלק חומרי הסברה שפתאום הגיעו לעברנו כמה ערבים והתחילו להתגרות בנו, לקלל אותנו חגורות שלופות תוך כדי דיבורים, ערבי אחד באמת הצליף עם החגורה רצנו לעברו כדי לתפוס אותו ולהסגיר אותו לשוטרים ואז באים ומאשימים אותנו מאשימים את הנתקף במקום להאשים את התוקפים ולהעמיד אותם לדין התחלנו בערך 30 נערים עם קבוצה של אהבה תפקים לפקח עשנו שזה נפקק שהם בעצם מרגישים מזהב אני בעצם ניגשתי לסמה, ומהלך שניגשתי נזרק עליי לוק, וניסעתי לצבא. טוב, רק נגיד שהסיפור הזה פורסם הבוקר לראשונה בעיתון הארץ. אנחנו נמשיך למשבר בהדסה. היום נמשכו המאמצים ליישב את המשבר הזה בהובלת המגשר, השופט בדימוס רובינשטיין. היום להליך הגישור הצטרף שר האוצר משה כחלון. הורי הילדים ביקשו את זה כדי לתת מענה תקציבי לפתרונות אפשריים שיעלו כתוצאה מהגישור הזה. משרד הבריאות ממשיך להתנגד לפתיחת מחלקה המטו-אונקולוגית חדשה בבית החולים שערי צדק, בנימוק שזה לא נחוץ ויביא לכך שיהיו 2 מחלקות חלשות במקום אחת שהיא מעולה. יערה שפירה, כתבת הבריאות כאן, פרסמה שמשרד הבריאות בוחן חלופה אחרת, להוסיף תקציב למחלקות אם וילד בהדסה,
כפיצוי לרופאים המתפטרים, כדי שהם יסכימו לשוב להדסה. אבל הפערים הערב עדיין גדולים. הגישור ימשיך לפחות עד יום ראשון אחר הצהריים, ואז המגשר רובינשטיין צפוי לחזור אל שופטי בגץ עם עדכון. אנחנו זוכרים כל הזמן שיש ילדים שזקוקים לטיפול, ואנחנו נעשה הכל על מנת שהילדים יקבלו כמה שיותר מהר את הטיפול ולא באו אל המחאה. יש ניסיונות הירואיים של כבוד השופט רובינשטיין לייצר כל מיני קונסטרוקציות, אבל בשלב זה אין שום דבר שהוא מתכנס בשם הזה, אין שום דבר שנראה שעליו אפשר ללכת צעד אחד קדימה. שימצאו כבר פתרון. אנחנו נשאר בצרות של עולם הרפואה, אבל מזווית אחרת. אנחנו שומעים כל הזמן על המחסור ברופאים, שהביא בעצם לבניית פקולטות חדשות. רק השבוע נחנך קמפוס חדש באריאל. בצפת סיימו השבוע המחזור הראשון של בית ספר לרפואה. אבל מסתבר שלרופאים טריים רבים אין איפה להתמחות. כמות התקנים להתמחות קטנה עדיין מכמות בוגרי בתי ספר לרפואה, שנזכיר, הם משקיעים 7 שנים מאוד קשות בלימודים. הילה וייסברג מכאן באמת מסבירה איך זה קורה. ב-2011 נפתחה בכל תרועה רמה פקולטה חדשה לרפואה בצפת, חמישית במספר בישראל. המטרה, להגדיל את מספר הרופאים בארץ. החודש, 58 בוגרים חגגו את סיום המחזור הראשון של הפקולטה בצפת במסלול ה4-שנתי. אבל 16 מתוכם, 28%, עדיין ממתינים להתמחות. הבעיה בכל הסיפור הזה היא שלא נערכו בצורה מספקת מבחינת תקנים, כלומר מבחינת משרות. אתה בעצם הולך למסלול הזה של רפואה, שזה מסלול שהוא מלא בקשיים ובמכשולים, אבל אם יש מכשול אחד שלא חשבתי שאני אצטרך להתגבר עליו, זה הסיפור של מציאת עבודה. ועניתם כולכם, אמן, אמן, כן נעשה. יהי רצון שיזכה פועלכם להדרת מורשת הרפואה. אבל זה לא רק הסיפור של צפת. עוד לפני שהבוגרים האלה סיימו את הלימודים שלהם, כ-10% מכל מחזור של בוגרי רפואה בישראל לא מצאו מקום להתמחות בו. סיימתי סטאז', סיימתי 7 שנות לימודים, והתשובה שאני מקבל היא די אותה תשובה. על כל תקן יש עוד 15 מועמדים כמוך שמחכים וגם כן רוצים להתחיל התמחות. בהתחלה אתה קצת חותם אבטלה, כי אתה חושב שזה ייקח חודש-חודשיים, אתה מגלה שהמצב הרבה יותר גרוע. ואתה בעצם מתחיל לחשוב מה לעשות עם החיים שלך. זה קורה גם במרכז, גם בפריפריה, וכל זה בזמן שבתי החולים פשוט קורסים תחת העומס. התוצאה של כל זה היא שאנחנו רואים בשנים האחרונות רופאים מובטלים. זה נשמע מופרך, נשמע מגוחך, אבל זה המצב. נפגשנו עם שר הבריאות ודיברנו על זה, ודיברנו על זה גם עם יושב ראש ההסתדרות המדעית. הוא אמר שהוא מבין את הבעיה ובהחלט צריך לפעול, לפתוח תקנים נוספים ומתמחים. עכשיו מדברים על פקולטה חדשה לרפואה באריאל. זה מעולה שישראל רוצה להגדיל את מספר הרופאים שלה, אבל בלי תקנים. רופאים ימשיכו לחתום אבטלה, ואתם תמשיכו לחכות שעות בחדרי המיון. במשרד הבריאות אישרו את הבעיה, וגם הסבירו שייקח כמה שנים עד שכמות התקנים תתאים לכמות המיטות בבתי החולים ולכמות המתמחים. רק נגיד שהסרטון המלא גם זמין בדף הפייסבוק שלנו, כאן באמת, ככה הוא נקרא. עד המדינה שנרצח השבוע באשקלון הוא טל קורקוס. הערב הוא הובא למנוחות בבאר שבע. קורקוס היה בסכנת חיסול מרגע שהחליט לחצות את הקווים ולהעיד נגד יניב זגורי, מי שהמשטרה רואה בו ראש ארגון פשע מהדרום, אפילו אחד הגדולים בארץ. בזמנו העדות של קורקוס הובילה להגשת כתב אישום נגד זגורי, והנה מה שאומר היום עורך דינו של זגורי. אין לו רצון לפגוע ולא היה לו רצון לפגוע במר קורקוס. העובדה שהוא שימש כעד מרכזי במשפט שלו, כעד מדינה במשפט שלו, מאז חלפו למעלה מעשור שנים. כן, אז לפני כשנה וחצי נרצחה גרושתו של קורקוס, דבורה הירש, בעיריות לעיני 3 מילדיהם. זה קרה ברחובות באר שבע, ולא רק זה. לפני חודשיים חוסל אלישה סבח, שגם שמו נקשר בזגורי, לפני שבועיים חוסל רומן אנטון, שהיה אף הוא תחת פיקוח משטרתי. בכל המקרים האלה, המשטרה לא הצליחה למנוע את הרצח של מי שסייעו לה להפליל עבריינים אחרים,
השבוע גם אומרים גורמים לא רשמיים במשטרה שקורקוס פרש מיוזמתו מהתוכנית להגנת עדים. טוב, לעניין הבא. ברצועת עזה בימים האחרונים מאשימים את אבו מאזן כרוצח תינוקות. זה קורה כחלק מהמאבק בין חמאס לפתח על הרצועה. לאזרחים שם אין אפשרות בימים האחרונים לקבל בישראל שירותי רפואה. הנה ראש תחום פלסטינים גל ברגר, שבעצם תסביר לנו את מלחמת התינוקות הזאת, אפשר לקרוא לזה? כן, לגמרי. זאת מלחמה, הייתי אומר, כחלק מהמלחמה הגדולה בין פתח לחמאס, שנמשכת בכלל, אבל תופסת תאוצה בחודש האחרון, חודש וחצי האחרון, כשאבו מאזן בעצם רוצה להפעיל מכבש לחצים כבד מאוד על חמאס. ראינו את זה עם החשמל בעצם. החשמל והקיצוץ בתרופות, ועכשיו באים החולים. למה בסוף אבו מאזן רוצה לקבל מחמאס את עזה? הוא לא מוכן יותר לשלם עבור התחזוק של שלטון חמאס ברצועה. אז עכשיו הוא שם את עיניו על דבר חדש. החולים של רצועת עזה שרוצים לצאת משם לטיפול במזרח ירושלים, בתל אביב, בגדה, אבו מאזן עוצר את העניין הזה, וזה מחולל שם כרגע מהומה גדולה. זה מתחיל קודם כל בקמפיין עכשיו חדש שרץ ברשת של חמאס, שבו הם תוקפים את אבו מאזן תחת הכותרת, הנה רוצח הילדים הזה, רוצח התינוקות, בגללו אנשים מתים. מה שאנחנו רואים בשבוע האחרון, בימים האחרונים, חמאס מדווח על בין 4 ל-6 תינוקות שמתים בימים האחרונים, ומי השם המרכזי? אבו מאזן, הוא מנע מהם לצאת. אם בעצם חמאס הם אלה שאחראים על הרצועה, השליטה בידיהם, איך הם מאשימים את אבו מאזן למעשה? כיוון שהיום אדם שרוצה, אדם בעזה, שרוצה לצאת לקבל טיפול במזרח ירושלים, בתל אביב, בעיר אחרת או בגדה, צריך בעצם את האישור של אבו מאזן או של הרשות הפלסטינית, יותר נכון. למה הוא צריך את האישור? כיוון שהרשות הפלסטינית משלמת אבח של כל תושב עזה בבית חולים ישראלי. הם יוצאים, זה מעין טופס 17, טופס התחייבות, שהרשות קודם כל צריכה לחתום עליו, כדי שאותו בן אדם יצא מעזה, יקבל את הטיפול, כדי שהרשות אחר כך תשלם. ברגע שהרשות לא מאשרת את התשלום הזה לאותו אדם, בעצם התהליך הזה או הצינור הזה נתקע, ואנשים נתקעים בעזה, וזה מה שקורה כרגע, וזו האשמה המרכזית שחמאס כרגע תולה באבו מאזן. אני חושב שאנחנו יכולים לראות אפילו חלק מהקמפיין, גם הסרטון הזה שרץ עכשיו בימים אלה, סרטון שהוציא חמאס, כן. בוא את כל המוזיקה הדרמטית שמלווה את הסרטון הזה ומלווה בהרבה מאוד נתונים. חמאס בעצם מנסה לעורר את דעת הקהל, בעיקר הפלסטינית, גם בעולם, אבל קודם כל הפלסטינית. ואיך התקשורת הפלסטינית מגיבה? אז זהו, שהתקשורת הפלסטינית המיינסטרימית כנראה התבגרה עם השנים ולא מקבלת את הפרשנות הזאת של חמאס. מפקפקים בכלל האם התינוקות שמתו בימים האחרונים מתו כיוון שהוגש אישור ואבו מאזן עצר את זה או לא. לכן את לא רואה את זה תופס כותרות מרכזיות. זאת שערה ברשת, יש לה עוד כל מיני ביטויים. למשל, הקריקטורה של אבו מאזן, שנראה כמו אדם קדמון, אנחנו יכולים לראות אותה, מחזיק ביד אחת נבוט, כן, ביד השנייה גולגולת, ולמעלה הכיתוב בערבית, הנה, זאת המדיניות של מחמוד אבאס. ועוד תמונה שרצה ברשת וחמאס מפיץ אותה, תחת הכותרת, הראיס בדרגת רוצח. ככה שזה, העניין הזה, חמאס מנסה לעורר אותו, הוא לא מצליח כרגע לתפוס את כל הרחוב הפלסטיני סביב העניין הזה, אבל מתחילה גם מלחמת בוץ בין הגולשים השונים בפייסבוק, בטוויטרים וכו'. ההורים עצמם, ההורים של התינוקות הללו מגיבים? אז תראי, יש חלק מהמשפחות שנרתמות לטובת הקמפיין של חמאס, משפחות, אני מדבר של אותם תינוקות שמתו בימים האחרונים, אומרים, כן, נכון, הילדים שלנו מתו בגלל, כיוון שאבו מאזן עצר את היציאה של החולים מעזה. אבל יש אבא אחד, אני חייב לומר, מאוד אמיץ, מחאן יונס, שפרסם ביממה האחרונה פוסט בפייסבוק, ובו הוא בעצם אומר, זה לא נכון שאבו מאזן אשם במותה של ביתי. הנה זה עכשיו. ביתו התינוקת מתה ביום שלישי או יום שני האחרון. הוא אמר, זה לא נכון, אנחנו גם יכולים לראות כרגע את הפוסט הזה, הוא כותב שם, זה לא נכון שביתי מתה לפי, כמו שחמאס טוען, בגלל אבו מאזן, אלא ביתי מתה כתוצאה מרשלנות רפואית של
הרופאים בעזה, או חוסר טיפול יאה של הבת שלי, כן. בעצם סותר לחלוטין את הקו המרכזי של הקמפיין של חמאס. לסיום, אני רוצה שתתייחס גם לאבו מאזן, יש צרות גם אחרות. דחלן עכשיו מגיע ומנסה לחבור לחמאס. נכון, אגב, בדיוק בעניין הזה, דחלן תמיד יש לו איזו מומחיות למצוא את הדלת האחורית, מאיפה בדיוק להיכנס, מאיפה בדיוק לחדור, והוא מזהה כאן עכשיו את המצוקה סביב, החולים, הוא מזהה את המלחמה בין אבו מאזן לחמאס, ועכשיו הוא קורא ממקום מגוריו בגולה, הוא אומר, אני, מוחמד דחלן, אני מוכן לפתור את המשבר, אני אביא את הכסף כדי להוציא את החולים מעזה, לא לטיפול בישראל, אלא לטיפול במצרים דרך מסוף רפיח. וכל המלחמה הזאת, על גב האזרחים כמובן, כמו תמיד, גל ברגר. כמו שקורה בשנים האחרונות בעזה, כמעט בכל סוגיה וסוגיה. תודה רבה לך. תודה. טוב, אז במעבר אחד אנחנו ממשיכים לארצות הברית, כשהמועמד לנשיאות דונלד טראמפ המתיר שטויות שוביניסטיות, כי אין דרך אחרת להגדיר חלק מהדברים שהוא פרסם בטוויטר, כולם אמרו שכובד אחריות כנשיא תשנה אותו. אז כנראה שלא ממש. היום הוא פרסם ציוץ פוגני נגד מנחה תוכנית הבוקר ברשת MSNBC, ג'ו סקרבורו ומיקה ברזינסקי, בעקבות הדיון הזה בתוכנית שלהם, תראו. Nothing makes a man feel better than making a fake cover of a magazine about himself, lying every day and destroying the country. Okay. It's a good feel. Well, enough about me. But where are your hands in that photo? In my pocket. Oh, well, he's covering his hands here because they're teensy. עכשיו לתגובה הנשיאותית, שמעתי שבמורנינג ג'ו מלכלכים עליי, אז איך זה ייתכן שמיקה הטיפשה והמשוגעת וג'ו הפסיכופת הגיעו אליי למר הלאגו, בית הנופש של טראמפ בפלורידה, והתעקשו להצטרף אליי. מיקה דיממה מהפנים בצורה חמורה בעקבות ניתוח הרמת פנים, ברור שסירבתי. כן, זה התגובה של טראמפ, וכמובן שהמגישה עצמה גם הגיבה, כמובן בציוץ. היא פרסמה תמונה של קופסת דגנים של צ'יריוס, עליה היה כתוב, עשוי עבור ידיים קטנות. זה הקיצה כלפי הנשיא טראמפ, והטענות שיש לו ידיים קטנות, שזה נושא שמאוד מדליק את טראמפ. תודו שתמיד נחמד לגלות שיש שיח קצת יותר נמוך מזה שבפוליטיקה הישראלית. ואפרופו ירידות, יש לנו גם חדשות טובות הלילה. אנחנו ממש חיפשנו ואנחנו גם מצאנו. מחירי הדלק ירדו במוצאי שבת בחצות ב-23 אגורות לליטר בנזין, 95 אוקטן. זאת ירידה של כמעט 4%. מה שאומר שליטר בנזין 95 אוקטן בשירות עצמי יעלה לנו 5.76 שקלים. הסיבה לכך היא כפולה. ירידה משמעותית במחירי הנפט בכל העולם, ביחד עם ירידה בערך הדולר לפחות מ3.5 שקלים היום. מטורף. נראה לי שזה זמן טוב להציץ מה קורה אחרינו. אסתר רדה ושפרה קורנפלד, סליחה, במועדון תרבות, בנות, מה אצלכן? הלילה במועדון תרבות אנחנו מביאות את כל הבילויים לסוף השבוע. אם ראית משחקי הכס וגם אם לא, כדאי לך מאוד להקשיב למה שמיד יקרה פה באולפן לקראת העונה החדשה. יש גם הצצה בלעדית לספרייה של שפרה. כל הטוב הזה מיד אחרייך. ממשיכים. השבוע ביום שלישי היה יום חשוב עבור אחת הקהילות הלא גדולות, אבל מאוד חשובות בציבוריות הישראלית. אני מתכוונת לקהילת חב"ד. ג' בתמוז, 23 שנה לפטירתו, או היעדרו לפי המשיחיסטים של הרבי מלובביץ', ועכשיו הצטרף אלינו מנדי גרוזמן, מגיש התוועדות בכאן מורשת. שלום, שלום. שלום, שלום, לילה טוב. כמה אנשים הגיעו לקבר שלו בניו יורק? מדברים על קרוב ל-100,000 איש רק ביום ההילולה עצמו, ביום הפטירה עצמו, מדברים על מאות אלפים במהלך כל השנה כולה. וואו, מספר גדול. אפילו 23 שנה אחרי, הוא עדיין נחשב המנהיג של הקהילה. כן, לחלוטין. הרבי מלובביץ', לא רק הדרך שלו והשיטה שלו והמורשת ממשיכים, אלא הוא עצמו, זאת אומרת, הדמות שלו עדיין נוכחת נורא נורא בחיים של חסידות חב"ד. תקשיבי, 23 שנים, זה אומר שכל הדור הצעיר של חב"ד, כל הילדים, כל הנערים, נולדו הרבה אחרי שהוא בכלל. לא ראו אותו, בטח לא זוכרים את המפגש איתו, והם מרגישים אליו קשר אישי מאוד מאוד מאוד, זאת אומרת, גם דרך הרבה הרבה אמצעים. אולי באמת נראה קטע קטן מתוך קליפ שהפיקה תנועת הפנסאים, תנועת הנוער של חב"ד בישראל, ואני חושב שזה אומר הכל. למה? למה אני לא? למה אבא שלי בתור ילד זכה לראות את כל זה? ואני לא. עד מתי נשמע את הסיפורים על מה שהיה? למה אנחנו יכולים להכיר את הרבי שלנו רק מהווידאו?
לך, אגב, יצא לפגוש אותו? כן, אני בגיל שנתיים, לא זוכר כלום. אני בדיוק הטייפקאסט, כן. בגיל שנתיים לא זוכר כלום, אבל הנה, למשל, אנחנו, את הקטע שבו צולם, הקטע שבו עברנו מולו כל המשפחה, ראיתי אולי עשרות, אולי מאות פעמים. וואו. ממש גדלנו על זה, ולכן באמת הקשר הוא נורא אישי, למרות שאתה לא זוכר. כן, ואני מבינה שגם יש כל מיני תקסרים ריטואלים כאלה שנוצרו לאחר מותו בעצם. למשל, לצפות בווידאו שלו במוצא ש... לחלוטין, תראי, בדיוק אמרתי לך את הוידאו, אז באמת, בגלל שהרבי בשונה עם הרבה מנהיגים חרדים, אפשר שיצלמו אותו, אמר בואו ננצל את הטכנולוגיה לטובת עניינים שבקדושה, אז צילמו אותו שעות, כל הקבלת קהל בימי ראשון, כל השעות שהוא דיבר בימי חול, כשהוא דיבר בפני הקהל, הכל מצולם, והוידאו הוא חלק נורא משמעותי בחיבור של החסידים אליו כיום, כל מוצאי שבת, את יודעת, מוצאי שבת זה לא זה שהיא מצווה או שיש בזה איזה עניינים קבליים שבחרו את מוצאי שבת, זה פשוט עניין טכני, זה מצד אחד ערב שהוא ערב נוח לכולם, מוצאי שבת, מצד שני זה יום חול, כבר אפשר לצפות בוידאו. כל פעם קטע אחר. כל פעם קטע אחר, בכל בית כנסת חבד יש מכשיר וידאו, בדרך כלל בתוך ארון, ופותחים אותו ככה בצד, ובמוצאי שבת פשוט פותחים, וכל הקהילה רואה, ויוצאים כל הזמן גם קטעים חדשים. יש... ספרים חדשים גם, אפילו שהוא בעצמו לא כתב. נכון, הוא בעצמו כמעט ולא כתב, הוא דיבר בעל פה, ואת הכל כתבו, היו צוות של חוזרים, קראו להם, והם כתבו את תורתו, בגלל לאורך כל השנים, נשאר עדיין חומר שלא הספיקו לכתוב תוך כדי ככה בסמוך לזמן אמירתם, ועדיין יוצאים כל הזמן חוברות חדשות, וזה נכתב כמו לחמניות טריות כל פעם שהחסידים מקבלים, ולא רק חסידי חב"ד, אלא כל אוהדי חב"ד, ומי שרואה את עצמו תלמיד של הרבי, כל פעם שיוצא חוברת קטנה זה פשוט נכתב, וכמובן הספרים גם. מה שעוד היה מיוחד בו זה שהוא היה מאוד אופטימי, אפשר לומר, תמיד יעץ בצורה כזאת. כן, זה מה שמספרים. כן, אני חושב שאפשר לראות את זה גם בשיחות שלו, שהוא דיבר בפני הקהל, בנאומים, אבל מאוד מאוד רואים את זה באמת באותו תור של קבלת קהל. כל יום ראשון הוא חילק דולר לצדקה לאלפים שהגיעו לקבל. שתי דקות אולי במקסימום היה ככה כל אחד שעמד אצלו, הכל צולם, ושם במפגשים האישיים שאנשים מספרים לו משהו, והוא עונה להם, ראו באמת את אותה גישה. אולי נראה מפגש כזה. הנה קטע אחד. Das leider ist nicht gesund. Er ist, du musst das in Englisch, das ist autistic. Das ist er zurückgeblieben. Er ist schon 22, er wird bald 23 Jahre alt. Wir sagen, dass die Autistik dann mit Nebelpfaffer, sondern mit Kindern gescheit ist nicht, sondern mit Menschen gescheit ist nicht. Aber mit Nebelchen ist ihr scheiches Kind wie bei anderen und noch mehr. Man sagt nicht vernommen mit Menschen, was kommt ihm. Wenn sie vernommen mit Nebelchen. Interessant, dass ich habe einmal probiert mit dem Lernen sozusagen eine Woche. Und das ist schon gesucht. Hat er ja gesagt. Ja, gesucht. אין לו בעצם מחליף, אף אחד לא נכנס לנעליים שלו, על אף שהוא באמת נפטר לפני שני עשורים. לא, לא, יש רבנים, ויש כמובן את הממסד העסקני, ויש את הרבנים שעדיין כולם נשמעים להם, וצועדים ככה לפי, נשמעים להוראותיהם העכשוויות, אבל אין שם מימד של הערצה. את הערצה כולה נשמרת רק לרבי, באמת, הנה גם יש מגזין בשם תחיינו, כל הכותבים שלו והערוכים שלו הם צעירים, שלא פשוט הרבי, הנה זה פה על המסך. ומה המגזין הזה עושה? ככל סיפורים סביב הרבי, זאת אומרת, הצעירים הללו, בגלל שהם לא היו שם, ניגשים למזכירים שלו, מראיינים אותם, מביאים חומר חדש, וזה נכתף, באמת מגזין משובח מאוד, ושכולו צעירים שלו לא פגשו את הרבי. מאוד מעניין. מנדי גרוזמן, תודה רבה לך. תודה. טוב, אז אנחנו עכשיו נעבור לטקסס, לארצות הברית, שם מתהפכה מסעית שהובילה חזירים. כן, הם כמובן ניצלו את ההזדמנות וברחו, אי אפשר להאשים אותם. זה קרה בשעות השיא, בראש אואר, באמצע כביש מהיר. השוטרים הציבו מחסומים והתחילו לרדוף אחרי החזרזירים. לקח כמה דקות, כי החזירים היו עקשנים ברצון שלהם לחיות חופשי, אבל בסופו של דבר כל החזירים הועלו בחזרה למסעית, והכביש נפתח מחדש. טוב, כרגיל מהיום למחר לסוף השבוע, פיתחו יומנים. ב-11:30 מצד הגאווה בחיפה, הנושא שנבחר השנה הוא רב תרבותיות, כיאה לעיר. מתכנסים בצומת קרמליה, החל מ-10, וב-11:30 יוצאים לדרך. באירוע המרכזי שינעל את המצעד, השתתפו עברי לידר, נסרין קדרי ואביור מלאסה. כן. מחר, יום הלימודים האחרון בבתי הספר היסודיים. החופש הגדול מתחיל רשמית, וזה כיף להם. בשבת, ב-5, ארגון שוברים שתיקה יקיים אירוע הקראת עדויות חיילים במרכז תל אביב. זה בהשתתפות א' ב' יהושע, גברי בנאי ועוד כמה אומנים. ברקע, קריאת שרת המשפטים איילת שקד לחקור את דובר הארגון על הקאת פלסטיני, מעשה שהוא התוודה בעדות שלו עליו.
במוצאי שבת יקיימו התנועות הרפורמית והקונסרבטיבית, עצרת וטקס הבדלה מול מעון ראש הממשלה בירושלים, במחאה על ביטול מתווה הכותל ונגד חוק הגיור. אבל מה עם מזג האוויר לסוף השבוע? זה מה שהכי מעניין. הנה, תראו. התחזית משודרת בחסות. מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. טוב, אז הבשורות הרעות בעניין מזג האוויר שמחר יתחמם עוד. הבשורות העוד יותר גרועות שבשבת תהיה עוד יותר התחממות. בראשון ובשני, אוי ואבוי, עומס חום כבד בכל הארץ. התחזית משודרת בחסות. מזגן אקסטרה פאוור עם וי-פיי של הייר. טוב, אז אנחנו סיימנו. אגב, כל התוכניות שלנו זמינות גם באתר כאן וגם ביוטיוב. עכשיו מועדון תרבות. שיהיה לכם לילה טוב. ביי ביי.